נכון. אתם בושה! בושה לעם ישראל אתם! אתם בושה! אתם בושה! אתם בושה! אתם בושה! אתם בושה לעם ישראל! אתם בושה, לא ביום הזה! לא ביום הזה! למה אתם עושים את זה? למה אתם עושים? למה הוא? מה זה דווקא היום? בושה לכם! לכו לתל אביב, לכו! בושה! לכו לתל אביב, לכו, מה אתם באים לפה? בושה! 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 למה היום? Thank you.